אני יוצא עכשיו לביקור בברזיל, בהזמנת נשיא ברזיל. אני הולך להיפגש עם הנשיא הנבחר, בוסונארו, עם שר הביטחון, שר האוצר ושר החוץ שלו. ואנחנו נדון על הקשר של ישראל עם המדינה הגדולה ביותר באמריקה הלטינית, המדינה החמישית בגודלה בעולם מבחינת אוכלוסייה, מדינת ענק עם פוטנציאל ענק למדינת ישראל, גם בתחום הכלכלי, בתחום הביטחוני, בתחום המדיני. זה שינוי עצום שבוסונארו הכריז עליו, ואני שמח שאנחנו יכולים לפתוח עידן חדש בין ישראל למעצמה הזאת שנקראת ברזיל. נשיא ברזיל הנבחר הכריז שהוא מתכוון לעשות את זה. אתה יכול להיות סמוך ובטוח שאני אדבר איתו על זה כבר בשיחה הראשונה שלך. בני גנץ רשם מפלגה, מה אתה אומר על המפלגה החדשה שלו? כל הכבוד, אני לא מתערב כיצד השמאל מחלק את הקולות שלו. בני גנץ הוא שמאל? לא מתערב כיצד השמאל מחלק את הקולות שלו. האם אתה חושב שהיועץ המשפטי לממשלה צריך להימנע מהודעה על הגשת כתב אישום בעניינך לפני הבחירות? אני חושב שלא צריך לייחס על הדברים שלא אמרתי. אני שמעתי היום על החילול המזעזע של הקבר של אביו של היועמ"ש, שהכרתי אותו ועקרתי אותו. אני התקשרתי לשר לביטחון פנים גלעד ארדן וביקשתי שהמשטרה תחקור את זה מיד. התברר שהיא חוקרת את זה כבר, משום שזה דווח לפני 10 ימים. ומה שמעניין זה עיתוי הפרסום הערב, אחרי הכותרות הכוזבות שיוחסו אליי, זה מעלה שאלות מעניינות. תודה לכם.